הפרויקט הזה הוא פרויקט שבעצם משלב דו-קיום במובן המעשי שלו. אנחנו בית ספר נר הגלבוע וגנר במועצה אזורית גלבוע מתנהלים כבר בדו-קיום כמעט 5 שנים, שמובילת התהליך חברת יא סלאם בחסות השגרירות האמריקאית. ילדים יהודים, ילדים ערבים נפגשים יחד, מדברים, צוחקים, משחקים, וזה יוצר מהפכה של ממש, כי אנחנו חושבים שאם רוצים לתקן את העולם, צריך לתקן קודם את החינוך. זה מאוד מאוד חשוב לנו, כי אנחנו פה אוכלוסייה ביחסים מאוד טובים, שזה יהודים, ערבים, וזה כפרים ויישובים וקיבוצים. יש להם את האינטרס המשותף הזה לקיים את היחסים האלה ולהיות בשכנות טובה. Every child in Israel needs to A, study Arabic, know more about the Arab culture, and also for Jewish and Arab children to meet. This project is trying to really focus on how do we break stereotypes of Jewish kids towards Arab culture and Arab citizens, and how do we break the stereotypes of Arab kids towards Jewish culture and Israeli Jewish citizens in the country. For me, it's like the way of having this being part of teaching Jewish children. انا كمعلمه عربيه موجوده في البيئه اليهوديه انا تعرفت على التربوط اليهودي هم تعرفوا على الثقافه العربيه. השטח מדבר בעד עצמו, התלמידים, ההורים, בתי הספר, ההנהלה, הוא מאוד מוצלח. זה המקום האמיתי לדו-קיום וקיום אישי. וזה מתחבר לתוך המטרות שלנו של לחיות כאן במדינת ישראל בדו-קיום אמיתי.